אני בחיוב! וואי, די, איך אתה? בסדר גמור, מה שלומך? הכל טוב. יאללה, מעולה. אז אנחנו נדבר באמת קצת על הנדל"ן, ובאמת, מהצד שלך, מהכונס נכסים, הוצאות לפועל וכולי. אבל לפני כן, אני אשמח לשמור ממך קצת על מי את, די. אז נתחיל בבסיס, אני אימא לשלושה ילדים, נשואה. בתחום כבר עשור. שמונה שנים אני מרצה, בכל מיני מכללות, בין היתר בין גוריון, מכללת קריירה ועוד מלא מכללות בדרך. וההתמחות שלי הייתה אצל מנהל מיוחד שהוא טיפל בכל תיקי פשר. זאת אומרת, מההתחלה נכנסתי לפשיטות רגל. מ-2019 זה הפך להיות חדות פירעון, אבל מההתחלה אנחנו בסיפור הזה. אוקיי, okay. אז מההתחלה היית... שמה, ופשוט המשכת עם זה. שמה? נכון, נכון, עצמאית, מ-2016, בעלת משרד. מההתחלה זה היה הכיוון שהלכתי. למה? א', כי זה היה התמחות, אז זה היה הנושא שהכי ידעתי. ובתכל זה תחום שהוא מאוד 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 חזק. זאת אומרת, יש לנו הרבה פרשתי רגל, יש לנו בקשות, יש לנו אלפי בקשות מדי חודש שמוגשות לכבוד הנכסים. גם אם זה עסקים או אנשים פרטיים. אז זה פשוט תחום שהוא טוב, שהוא מעניין. אוקיי. ואיך זה בא באמת לידי ביטוי? נגיד אם יש לי דירה ואני לא עומד בהתחייבויות שלי, האם יש השלכות שהן שונות ממישהו שאין לו דירה? בטח. מי שיש לו דירה, רוב הסיכוי שהוא ישלם הרבה יותר כסף לקופה של אנושים מאשר מי שאין לו דירה. מעשיינה הפשוטה, כי מי שיש לו דירה יש לי מה לנצל, יש לי מה לקחת. Uh, הבעיה העיקרית בדירות, ותמיד נשארת השאלה, האם יש משכנתה. כי אם יש משכנתה, אז המשכנתה מקבלת עדיפות. היא קודם כל תיקף את הכסף, ומה שיישאר. עוד שאלה שאנחנו שואלים, זה האם יש אישה. כי לאישה, או להגיע, זאת אומרת לבן הזוג השני, שלא מעניך, מגיע לו חצי, נקי. אז אנחנו בודקים את כל הדברים האלה. אז כן, יש הבדל. בפועל, מי שאין לו, אין מה לקחת, אז הוא פשוט ישלם תשלומים חודשיים. ונגמר, מי שיש לו, הקופה פשוט תהיה מלאה יותר. אוקיי, ו... באמת. ואם נגיד יש למישהו עיכול, או הוצאה לפועל, או כונס, מה ההבדל באמת בין כל הדברים האלה? אז נתחיל מההתחלה. נתחיל מההתחלה. לפני שאתה בכלל מגיע לפשיטת רגל, יש דרך. עכשיו, זה לא הדרך שקורה תמיד, תמיד יש את החריגים פה לשם, אבל הדרך המלך הרגילה היא שבן אדם מתחיל ליצור חובות, מתחיל לא לעמוד בתשלומים, זה יכול לבוא ממלא סיבות. זה יכול לבוא מהוצאות שוטפות שהן פשוט קבועות יותר מההכנסות, וזה יכול לבוא מעסק קושן שלא עבד. או אפילו מאור קץ, היו לי גם כאלה שנפלו לסיפור הזה בגלל ערבות, שחתמו למישהו ומצאו את עצמם. ברגע שאתה מגיע למצב של חובות, אתה נכנס להליך של הוצאה לפועל. למה? כי מי שאתה חייב לו כסף, שהוא למעשה נושא, רוב הסיכויים שהוא ילך לדרך הזאת. הוא ילך להוצאה לפועל כדי לנסות לממש את הזכויות שלו. הוא רוצה את הכסף. ואז הבן אדם מוצא את עצמו בשוקת. או שהוא ממשיך בהליך של הוצאה לפועל, שזה איכות תיקים, פריסת תשלומים. הבעיה שהריבית היא בלי סוף, וזה לא נגמר. או שהוא הולך להליך של פשיטת רגל. בהליך של פשיטת רגל, שכיום זה חדלות פירעון, הוא הליך שהוא יותר... הוא יותר מסודר מהבחינה שיש לך דדליין. אתה יודע שאתה אתה עושה את ההליך כמו צריך, אחרי שנה יש לנו דיון, בדיון הזה קובעים לך תוכנית, שלם שלוש או ארבע שנים איקס כסף, וסיימת. בפשיטת רגל אין סיום, אתה ממשיך וממשיך עד שהחוב נגמר, וזה יכול לקחת הרבה יותר זמן. אז למה אני אשאר בפשיטת רגל ולא... כי בפשיטת רגל אני יכולה לצאת ב-20, 30, 40 אחוז מהחובות, לעומת הוצאה הפועל שחייבו אותי ב-100 אחוז. מה? דבר ראשון. אז בגלל שהזמן קצר, אין לי מה להחזיק. אני אתן לך דוגמה. יש לי לקוח שיש לו חובות של מיליון שקל, והוא מרוויח עשרת אלפים שקלים. קבעו לו תשלום של אלף שקל. גם אם בית המשפט יגידו, תישאר בהליך עשר שנים. הוא לא יעמוד במיליון שקל. בעשר שנים הוא ישלם 100,000 שקל, אז מה יש לי להחזיק אותו? אז אני אחזיק אותו חמש שנים, הוא הניב לקופה חמישים אלף שקל, שישים אלף שקל, זה אומר מיליון שקל, כמה אנשים קיבלו? שש אחוז, עשר אחוז, זה יהיה הגג. אם אני חושב שהבית, היה לי מלא ממש, הקופה לא הייתה נגמרת בחמישים אלף, הייתה נגמרת ב-200, 300, 400 עמוק בשווי של הנכס. אוקיי, ואם נגיד הבית, עוד פעם, בבית גם גרים ילדים ואישה? אז זהו, אז אם אנחנו נכנסים לתמונה הזו עד הסוף, ברגע שיש למישהו נכס, אנחנו, בואי נדבר עכשיו בלשון זכר, בסדר? זה יכול להיות אישה או גבר, לא משנה מי הוא פושט רגל. אבל ברגע שיש לנו פושט רגל, שהוא נכנס להניח, והוא נשוי ויש לו ילדים ויש לו בית, קודם כל נגיד שהבית שווה מיליון ויש לו משכנתה לבית של חצי מיליון. חצי מיליון הולך למשכנתה, לא מדברים בכלל. החצי מיליון הנותרים מתחלקים לשתיים. קודם כל 250 של האישה או של בן הזוג שלא בהליך כזה שלו, אסור לנו לגעת בזה. ה-250 אלף הנותרים עוברים לנושים רק לאחר שהשארנו לו כסף, לפושט רגל, לסחירות, לתקופה מסוימת. למה אני לא מגדירה את התקופה? אין עכשיו היה לי תיק עם בן אדם שהוא נכה, נתנו לו ארבע שנים ארבע אלף שקל כל חודש. היה <אח> לי תיק אחר שנתנו לו רק שנה וחצי. אז באמת זה קצת מלחמה, קצת עבודה של עורכי דין, קצת אה, אה, תנוע גם במצב הבריאותי שלהם, או הגיל של הילדים, או כל הסיפור הזה. ולפי זה קורבים מהכסף, כמה יישאר בבית עבור שכירות? זה לא פחות מ-18 חודשים. משם רק אפשר לעלות. כמו שאמרתי, יש לי תיק של 4 שנים, ויש לי תיק גם של שנה וחצי. אז תלוי לאיפה אנחנו מגיעים, ואז אחרי כל זה נשאר 50 אלף, 100 אלף בדירה, זה הולך לקופה. אבל זה שווה כאילו לא עדיף, אז זה יתגלגלו לממש את הבית? אז אם בא בן אדם שהוא חכם, ואני רואה שבאמת כל הסיפור הוא בשביל 100 אלף שקל, אני אומרת לו, תקשיב. בואו נחשוב, ואנחנו ביפה, עד מאיפה אפשר להביא את המאה אלף? אולי שמשפחה תעזור, אולי שמישהו יעזור, כי פעמים זה הרבה יותר קל. בינינו כמה בתים של מיליון שקל אתה מכיר? לא, ברור. רוב אנשים מדובר ב-400, 500 אלף, אחרי כל מה שאמרתי לך, זה לרוב מה שנשאר. ונכנסת לקופה, ולאנשים מאוד קשה להוציא את ה-400, 500 אלף, ואין ברירה והם מוכרים. ואם הם מוכרים, אז זהו, אז כי אחרי שהם מוכרים את הבית, כל החובות נגמרו, שעדיין יכולים להגיד שהחובות? לא. זהו, זה כל הקטע בהליך. שילמת את התשלומים, לקחו לך את הבית, לקחו לך את הקרן השתלמות, הפיצויים, כל מה שמותר להם על פי חוק לקחת. רק פנסיה אסור להם לדעת. אבל כל השאר אנחנו לוקחים, לוקחים, לוקחים. ברגע שהקופה מלאה בכל מה שרצינו, גם אם שילמת רק 10%, 30%, 60% מהחובות, השאר מופתע, וזהו, אתה בהפטר מוחלט. אוקיי, אז לא עדיף באמת לנושא. לא למכור את הבית, ולא יודע, להחזיק אותו בחוב כמה שיותר זמן, כדי שישלם את זה, לא יודע, שזה לא יהיה עשר אחוז מהחוב, או שזה, אין פה פשוט? אין פה, כי זה תנוי א' בנכס, בשווי של זה תנוי גם בשווי של החובות. אם זה בן אדם שיש לו חובות של 400 אלף שקל, שם פני למכור את הבית, כי נשלם רוב הסיבובים, מאה אחוז חובות. אם זה בן אדם שיש לו חובות של, כמו שאמרתי לך, 15 מיליון, המאה, 200 אלף לא יזיזו, ואז אולי בית הלשון באמת תשקול על אז זה באמת קולטינג, בגלל זה שכל עניין של האחדות פירעון הוא, הוא נורא דינמי. עכשיו, כדי שנבין קודם כל את האחדות פירעון, צריך להבין את הבסיס. ההליך הזה נוצר ב-2019, כשהוא עושה שינוי מאוד משמעותי בפשיטות רגל. ההליך הקודם היה ההליך של פש"ר, שזה פשיטות רגל. ההליך היה קצת יותר מסורבל, קצת יותר ארוך. יכלתי למצוא לקוחות שנמצאים 15 שנה בהליך, 10 שנים בהליך, חלק של שלוש. זה תלוי אם אתה מצליח להגיע להסדר, אם אתה... זה קצת לא זז. בשנת 2018 התחיל השינוי, בשנת 2019 זה נכנס לתוקף, נכנס הליך חנות פירון, שהוא עשה משהו הרבה יותר מסודר. הוא קודם כל קבע, חובות <חורד> מתחת למאה ומשהו אלף, הם קודם כל התנהלו מול הוצאה לפועל, לא מול בית משפט. חובות מעל הסכום הזה התנהלו בבית משפט. פעם זה היה בית משפט מחוזי, עכשיו זה עבר לשלום. למה נבזבז את הזמן לבית משפט מחוזי, שיש לנו בית משפט שלום שיכול לטפל בזה. אז קודם כל הורידו את הדרגה, זה הפך להיות ממחוזי לשלום, וגם נתנו חצי מהעבודה להוצאה לפועל, כי כבר לא מתעסקים באיכות רגל של 80-90 אלף. הפשיטות האלה התנהלו בהוצאה לפועל, ורשם הוצאה לפועל ינהל אותן. אני פחות מתעסקת בחובות נמוכים של הוצאה לפועל, כמובן שיש לנו גם כ כשמדובר בחוף של 70, 80, 90 אלף, אני ממליצה ללקוח לא להיכנס על ערך של חדלות. באמת, לנסות להגיע לפשרה, להסכם. יאללה. ו... כי זה הרבה יותר קל, כי 70 אלף, לעשות את כל ההליך הזה, שיכול להיות שאני פשוט אתקשר לנושה, אני לא תקשיב, הוא או פשיטת רגל או שתיפשר איתו, בוא נגיע לאיזה פשרה. ויכול להיות ש-70 אלף, אגיע לפשרות של 40 ו-50 אלף, נצליח להוריד קצת ריביות, נצליח... לצלך... בסופו של סכומים נמוכים יותר, קל לי. הרבה פעמים נושה גם מבין, עדיף לי 30 אלף היום. ולא שהוא יגרור אותי לפשיטת רגל חמש שנים עד שאני אראה את הכסף או משהו, לפעמים עדיף שלושים היום ולא חמש שאתה בכלל לא יודע מה יקרה אחרי זה בהמשך. Mm -hmm. אז uh, הנה סכומים נמוכים, אני מעדיפה באמת להגיע לפשרות, uh, קצת עזרה מהמשפחה, אנשים מצליחים איכשהו להגיע לזה. חובות גדולים אנחנו מגיעים. Okay. כבר בהליך, ברגע שהוא נכנס להליך, הוא מקבל דבר שנקרא צו הליכים. בצו הליכים הוא מקבל ביטולי כולי, ניהול חשבון תקין. חוץ וכמובן אשראי וצ'קים, אבל דיירקט, עובר ושב רגיל, קודם כל הוא מתנהל. אם לקחו לו את הרישיון, מחזירים את הרישיון. אם יש שיקולים על החשבון, על המשכורת, מבטלים את הכל. קודם כל נותנים לו להתנהל בצורה ש... שהיא מצוינת. זאת אומרת, שנותנת לו להתנהל כמו שצריך. אחרי השנה הזו, הוא מחויב בשנה הזו, עד הדיון, לעמוד בכמה תנאים. א', לא ליצור חובות חדשים. זה התנאי בסיס. לייצר חוב חדש הוא בחוץ. <laughs> תנאי שני... מה הכבדה בחוץ? בחוץ להליך. זאת אומרת, יש לך מבוטל, אתה כבר לא בהגנה של החדלות פירות. שאתה יודע עכשיו למה הגישה הזאת? כי אנחנו נותנו לא לך את הכל כדי להיכנס לחובות חדשים. כל החובות שיש לך, סתנו לך אותן בצד. אין לך עיקולים, אין לך יותר חובות, לא חשמל, לא מים, לא... אתה משאיר הכל להתנהל רגיל, כאילו אתה מתחיל מאפס. זאת אומרת, כל עוד אתה בהליך... אי אפשר לפתוח נגדך עיקולים חדשים? אלא אם כן, זה חובות חדשים. אה, אלא אם כן זה חובות חדשים. זאת אומרת, הלישנים, אני לא יכולה לפעול, לא יכולה לגעת בו. אבל אם פתאום הוא יוצא חוב חדש, אז הוא כבר לא בהגנה. אז נתן לי שהוא לא יוצא חובות חדשים. בגלל זה אני מוצא את עצמי הרבה פעמים בתיקים של גברים גרושים, שצריכים לשלם מזונות. ברגע שמפסיקים לשלם מזונות, או לא עמדו בתשלום מזונות, מה הגרושה עושה? שעות הודעה לבית משפט, הנה הוא יוצא חוב חדש, הוא לא אז קודם כל יש את הדבר הזה שאסור ליצור חובות חדשים. דבר שני, כל חודשיים מחויב הפושט רגל להעביר דוח הכנסות והוצאות למנהל. מי זה המנהל? יש לנו מנהל מיוחד ויש לנו את הממונה. מנהל מיוחד זה עורך דין שמייצג אה, גם את הנושים וגם את החייב. הוא סוג של מפקח, הוא בודק מה החובות שהגישו כנגד החייב. ובאותה נשימה הוא בודד גם שהחייב מתנהל כמו שצריך. הוא גם נותן המלצה לבית משפט בסוף, כמה הוא צריך לשלם, מה אפשר לקחת. הוא בוחן באמת את החייב ואת הנושים. הממונה זה למעשה הכונס ליחסים הראשי, המדינה, והם דורשים פעם בחודשיים מהחייב להגיש דוח הכנסות והוצאות. הם רוצים קבלות, הם רוצים הכל מסודר. אתה אומר שהכנסת עשר? תראה לי שהוצאת עשר. הדוח הזה חייב להיות מדויק, אתה לא יכול מצד אחד להרוויח עשר ולהוציא חמ-עשרה, כי אז יש לנו חובות חדשים. ואתה לא יכול גם מצד שני להרוויח פחות, כי זה לאין מוזר שאיך אתה מחזיק את המשפחתי עם 6,000 שקל. זאת אומרת, זה באמת צריך להיות אמיתי. לצרף קבלות, לצרף חשבונות, לצרף סופר, לצרף שוק, כל מה שאפשר לצרף, מצרפים. מה שבודקים בציציות. ממש. עכשיו, יש תיקים שבודקים פחות. יש תיקים שבמקום שאתה אומר, יבדקו את זה לעומק. לא והדבר השלישי שהחייב uh, מחויב לעשות, זה לשלב כל חודש תשלום. התשלום הזה נקבע לפי היכולת הכלכלית. כשאתה מגיש את הבקשה, אתה למעשה כמו דוח. הוא רושם מה הוא מכניס, מה הוא מרוויח, ואז רואים כמה נשאר לו כל חודש. ולפי זה קובעים. תמיד הסכום הזה יכול לרדת ולעלות. כי אם כתוב המנהל מיוחד יראה שלא הוא בן אדם, הגיש את הבקשה שהוא מרוויח עשרת אלפים, ועכשיו הוא מגיש דוחון מרוויח עשרים, אין סיבה להישאר על אותו סכום. אז הוא יחשוב על לעלות. <אח> לעומת זאת, אם יש לי פתאום בן אדם שלא יודעת, פוטר בעבודה, נהיה נכה. אז הסכום כבר לא טוען למה שהיה כשהוא היה מרוויח, ועכשיו אנחנו עושות פחותות. אז אנחנו תמיד דייד על הדופק עם הסכום, כי הוא יכול לעלות ולרדת בהתאם למצב שאותו פושט. אז כאילו, אבל לא כדאי לבן אדם לעלות את הסכום, אז הוא העלף את הסכום, אז יקחו לו יותר. תראה, זה החכמים שדורגים לו לעלות את הסכום, אבל יש אנשים שאין מה לעשות, הנה את אני לקוחה, עובדת משרד הפנים, קיבלה תפקיד בכיר, והשכר שלה בא בעל 4,000 שקלים, מה אתה יכול לעשות? כן, אוקיי, אז אולי מצד שני זה בסדר. אז כן. זה מקומה מסוימת, לא כי בסוף. אז אני אומרה, אין לי בעיה לשלם את העוד 600 שקל שקבעו לי, גם ככה אני מרוויחה עוד 4, מה זה עוד 600? כאילו, וגם זה עבודה, שאתה אומר, כמו שאתה אומר, זה זמני. אחי, זה העבודה הזאת שאין לי, וזה גם אתה לא יכול. אם יש בן אדם שיכול להגיד לבוס שלו, וזה בוס ובודי, תקשיב, אל תענה לי עכשיו את השכר, תענה לי, זה נחמד, אבל... אז תענה לי יותר. בדיוק, תשימי את זה בצד, זה תלוי. כמו כספי פיצויים. Mm. כל עוד כספי הפיצויים, אתה בעבודה שלך, לא נלגע. Mm. ברגע שפוטרת מהעבודה, הכספי פיצויים נזילים אנחנו לוקחים. אז אני תמיד אומרת לפושט רגל, אל תעזור את העבודה בזו שאתה בהליך. כי אז הכספים האלה יילקחו. אבל אם פיטרו את העובד, mm -hmm. אז מה אפשר לעשות? אז לוקחי. וואו, wow, פרוק. אז euh, אתה יודע, זה כל אחד מהמזל שלו, מה שאנחנו מצליחים כאילו לעשות, אבל יש אנשים שאין מה לעשות, זה נלקח. אוקיי. Okay. והדבר השלישי, קובעים לנו, זה אה, מה שאמרתי והדבר הראשי, קובעים לנו דיון. הדיון הזה נקבע לשנה, שנה וחודש קדימה. בדיון הזה, אם החייב עומד בכל התנאים שעכשיו אמרתי, יש לו שלוש אופציות. אחד, הפטר מוחלט. לא שווה לי להחזיק אותך. תיק של הפטר מוחלט, הייתה לי לקוחה. נחל באופן מוחלט, סיעודית, משלמת 100 שקלים. בית המשפט לא יחזיק בחורה שמחזיקה משלמת 100 שקלים. אז כמו בדיון של השנה, אמרו, סירבה איתה, קחי פטר מוחלט על החובות, אם אני אחזיק אותך, החובות שעלו 300,000 שקל. <אח> מה זה 100 שקל? זה 1,200 שקל בשנה? אין לי מה להחזיק בחבורה כל השנים אין לי בשביל 1200 שקל בשנה, שחררנו אותה. אבל עוד פעם, מצב בריאותי מאוד קשה היה במצב שלה. אופציה שנייה, שיש לנו זה תוכנית פירעון, שזו הדרך הכי נפוצה שיש. אומרים לך, לחייב, תשלם איקס כסף, תוך איקס זמן, וזה הברכה. אז כולם דויימון בתשלומים של כמה שהם קבעו לו, היה mm. לי לקוח שקבעו לו 5000 במשך חמש שנים. היה לי לקוח שקבעו לו 1000 שקל במשך חמש שנים, ואני גם לקוח שקבעו לו 500 שקל לשלם 36 חודשים, שלוש שנים. תנורי, כל אחד זה באמת דינמי ואני לא יכולה לתת איזה מתכון מסודר. סיימת את התוכנית פירון? יש לך הפטר מוחלט, נגמר הסיפור. והאופציה השלישית והאחרונה, ביטול ההליכים, כי לא עמדת במשהו, לא הגשת לא את לא שילמת את התשלומים החודשיים, זאת אומרת, יצרת חובות חדשים. ביטול הליכים זה מצב ממש לא טוב, איך שאני מבין. <laughs> כי אז <יתקרו> כולם <laughs> עוד פעם. אתם יכולים... לתאר... הם מוכנים על לה... אותך. עוד פעם אתה חוזר לרוצה לפועל, עוד פעם אתה חוזר לאיכונים, עוד פעם אתה חוזר שהחייבות שלך... אפשר לחזור עליך עוד פעם לתהליך? בעיקרון כן, אבל בית המשפט לא מקבל את זה מיד. צריך לקרוא בין חצי שנה לשנה, אז אתה מגיש עוד פעם בקשה, וגם אז בית המשפט יכול להסתכל בעין לא טובה על מה שהיה קודם, ואז אתה גם, אם נכנסת, אז אתה תהיה ביותר עיני פחדות. מנהל מיוחד להגיד, פעם אחת כבר לא הגשת, הפעם אני אהיה mm -hmm. לך עוד יותר ביקורתי. אני מצפה להיות אתה אמור לדעת את זה. אז, אז כן, מי שחוזר להליך, יש מנהלים מיוחדים שישימו עליו יותר עין, שיבחנו יותר את התיק שלו. כן, זה לא ישר, זה יקחור קצת זמן. כן, הוא יצטרך צריך... לסבול עוד פעם, עוד פעם לחזור לעיקולים, או לחזור לאיזה איחוד תיקים, או תעוצב תשלומים והוצאה לפועל, עד ש... ואם נגיד מישהו היה בתוך ההליך, והיה לו עסק שקרס, ועכשיו באמת אחד ה... פתאום נהיה נושה. חדש, אבל עדיין בעקבות אותם סיבות שהיו בעבר. אז מה קורה? פה זה אחריות של החייב. ביום mm. שהוא מנגיש את הבקשה לחדות פירעון, הוא חייב לציין את כל הנושים שקיימים או יכולים להיות קיימים. זאת אומרת שאני יושבת mm -hmm. עם חייב, אני לא אומרת לא רק מה התיקים והוצאה לפועל. יש מישהו שעתה לו צ'ק ואמור לחזור לצ'ק? Mm -hmm. יש מישהו שאתה חייב לו כסף והוא לא תעמור אותך? מה בכלל צריך לשבת בבית לעשות רשימה. אם החייב שכח, מה השאלות? וואלה, אוקיי. למה? כי כל הנושים מקבלים, ברגע שהם נכנסו להליך, אנחנו רואים את הרשימה שהם אשמנו, ואנחנו שולחים להם למכתב. אה, הבן אדם הזה נכנס להליך. יש לכם שישה חודשים להנגיש דביעת חוב. מה זה דביעת חוב? להגיד שהוא חייב לי כסף. עכשיו, אמרו בן אדם, אחרי חמש שנים, שלוש שנים, יגיד, לא יודעתי שהוא פושט רגל, הוא לא שלח לי מכתב, לא ידעתי. בטח שאומרים, שאלת הוא ידע? לא ידע, אז אכלת. אז החוב הזה נשאר עליך. אוקיי. עכשיו אם אתה עוד בהניך, אני עוד איכשהו יכולה לדחוף לך אותו להליך. אבל אם כבר קיבלת הפטר, או קראו לך תוכנית פירעון, אתה בבעיה, כי התוכנית פירעון הייתה ביחוב הזה, עכשיו אם יש לך חוף חדש, עוד שיוצאו לך עוד כסף. אוקיי, ועכשיו נגיד אנחנו, חתמתי ערבות. מישהו לקח משכנתה ואני חתמתי ערבות. ערבות הכי נפוצה שיש, כן. אני צריך לתת את מה אתה רוצה? הכי נפוצה, שאנשים חותמים ערבויות, וזה הדבר הכי נורא שיש, כי מי שערב... <ש> יש לו בעיה. אתה משלם לו את השכירות, את המשכנתה, והוא ממשיך לגור בבית. כואב לו הלב עליך, אותו ערב, אני באותו בא... בן אדם שחייב לך את הכסף, אני בטוחה. אבל הוא לא, בן אדם, גם ככה נמצא במצב לא טוב, אין לו כסף, אין לו הכנסות. אתה ערב, אתה מתחיל לשלם לו את המשכנתה כל חודש, והוא ממשיך לגור בבית שלך, בבית שאתה משלם עליו משכנתה, למה... אז <ש> <ש> זה בסה להיות ערב, ואין לך דרך לצאת מהערבות. זאת אומרת, okay. אתה לא יכול להגיד, טוב, אני ערב, איך אני יוצא מזה? הרבה פעמים מגיעים ערבים, אני ערב, אני רוצה לצאת מזה, אתה לא יכול, אתה כתוב. אם היית יכול לצאת ערב, אז, בדרך, אז מה, מה, מה הפורנטה של, של הבנק <אז> לקפאת? אחד הסיבות שאתה לא יכול לצאת זה, כי אתה ערב. וגם אם תרצה אין פעם לצאת מהערבות, תצטרך להביא ערב חלופין. וגם אז הבנק יבקש את זה, <אז> לפני שהכנסת לצרות, שהכל טוב. אתה בא אליו ואומר לו, וואלה, אני רוצה להחליף את הערב, למה זה חמודי, נגרשתי עם בני, אני רוצה להחליף את הערב הזה. ואז הוא אומר, אין בעיה, תביא לי ערב שמתאים לי, שטוב לי. כן, זה נכון. אבל אם נגיד, אז חתמתי ערב לפלוני אלמוני, ואותו אחד נגיד הסתבך באמת לזה, יש משכנתה לבית. אז לא קודם כל מוכרים את הבית? לא, קודם כל באים לערב. קודם כל, לפני שאתה את הבית? כן. קודם כל באים לארץ, תתחיל אתה לשני. ו... אבל לא מנסים איכשהו לממש את ה... ינסו, אבל קודם כל יפנו לערב. קודם כל לערב. אחרי זה הם ינסו לממש, כי הבנק מבחינתו, לממש את הבית, הוא הפסיד את כל הריבית החודשית שהוא מרוויח. אז ידפוק לו שערן וידפוק לו כמו שעון וישלם לו את הריבית. כי עכשיו הוא מוכר, אז הוא לא יקבל את הריבית החודשית <אז> וזה. אז, <אז> לבנק יש אינטרס שערן משלם, זאת האמת. <אז> וכדי למכור, לא היה פעם ולא פעמיים שהגעתי עם ערבים לבתי משפט והתעקשנו לקבל החלטה שמחייבת את המכירה עכשיו. זאת אומרת, ולא לעכב את זה ולדחות את זה. זאת אומרת, בטח לא רוצים בית המשפט החלטה? שהבית הזה מחר לא לי, לקוח שלי שנתיים, שלוש וישלם ערבות למישהו בזמן שהוא חייב בבית. ובית המשפט קבע מכירה, אז... אה, ואפשר? אם נגיד אני אערב למישהו שהסתבך, אז אני התחלתי לשלם את המשכנתא שלו, מאה אחוז. כי החוק אומר שאתה גם יכול לתבוע ולקבל את הכסף ששילמת חזרה מהבן אדם ששילמת עבורו את הערבות. אבל אם הגעת לנושא שם שילמת ערבות, כנראה שאין לך גם מה לקחת ממנו. אז באחד התיקים שהיה לי, נקרו... אבל באמת היא תבועה. עכשיו עשינו, עשינו תביעה. קודם כל, על כל מה ששילמתי עכשיו תפדל לי. ואז איך ביקשנו את הכסף חזרה? ממכירת הבית. שבית המשפט ייתן הוראה למכור את הבית. שהמשכנתה תיקף החלק שלה, ומהרווחים יעברו כל מה שהלקוח שני שילם עד היום כערב. לעבדנו על זה כמעט שנה וחצי בבית משפט עד שקיבלנו החלטה. ובמשך שנה וחצי הלקוח שני צריך לממן את הכל. לממן את העננות המשפטית שלי, ואת התשלום החודשי של ההרמות. והוא היה צריך לעשות את זה, בסוף קיבלנו את זה, אבל זה היה תהליך שהוא נוראי לערב. כן, נוראי, הוא לא חשב שהוא ייכנס לדבר... זה גם פורגל לו בתא משפחתי, הוא כל הזמן היה בוכה לאותו ערב. ואת לא מבינה את זה בעוד זו עושים לי בבית, אשתי לא יודעה על הערבות שחתמתי לאח שלי, ולא יודעה על זה, ולא יודעה על זה, ואיכשהו זה יוצר סיטואציה, כי הבן זוג השני אומר דקה, אתה עכשיו מפיל עליי על הבית שלי, ארבעה וחצי אלף שקל כל חודש. כן, וואו. אוקיי, והדרך באמת היחידה לצאת מזה זה לנסות לתמוך אותו גם. זה לתבוך אותו, ועכשיו, או. ולחלטת כאילו למכור. כן, להתחיל שזה, הדברים האלה יזוזו. אוקיי, מעניין. ואוקיי, ואם זה נגיד נכס שקניתי מקבלן, והסתבכתי שהיא... לפני שקיבלת מפתח? לפני שקיבלתי מפתח. זה לא רלוונטי. אז הביתי עם אחר, כמו שמישהו קנה אותו על הנייר, אז אין מישהו אחר קנה אותו על הנייר. כן, כי עדיין... כן, אבל יכול להיות שאם אתה היית פושט רגל, זאת אומרת, בחנות פירעון, אז אני כעורכת דין שלך, הייתי נלחמת שהבית לא יימכר עכשיו. למה? הייתי מטה סברת בית המשפט. עכשיו, על הנייר הוא לא זול, הוא לא זה. גם ככה הוא אמר, בא לי חמש שנים, מה הלחץ? בוא נעשה את המכירות של הטנקי, בק אז רוב הסיכויים שבית המשפט במצב כזה יקבל את העמדה שלי. תהיה וימתין עד שיסיימו לי בבקשה. כי יותר שומע לבית המשפט, גם למנהל המיוחד וגם לבית המשפט, כולם יותר משתלם, שיהיה כמה שיותר כסף. כמה שיותר כסף כולם מרוצים. אנשים מרוצים, המנהל מיוחד מרוצה, כולם מרוצים. אז זה הרעיון. היה לי גם תיק שמישהו רצה למכור בית. ההצעה הכי גבוהה שהיה במכירה פומבית הייתה 70% מהשווי. בית המשפט סירב, כי אני סירבתי. אמרתי, לא הגי אז עוד חצי שנה? אז עוד שנה? אפילו ביקשנו בית המשפט לתת לנו אישור שגם אנחנו נפרסם בנמצא קונה? ובאמת דרך יד שתיים וכל מיני דברים כאלה צריכים למצוא קונים שהם הרבה יותר שווים, מ-70 אחוז, והביאו להם 95 אחוז משווי הבית. יפה. אז כן, זאת המטרה, כי אני לא רוצה שהוא יישאר עם פחות. לא הגיוני לתת 30 אחוז מתנה, למי אין נותנת אותה? שהלקוח שלי יקבל כמה שיותר mm -hmm. בסוף הפשיטה, שהיא לא התחלה. אוקיי, ויש שם uh, כללים מסוימים, מתי כן כדאי ללכת ל... יש לי בית. ועדיין כדאי לי לפתוח תיק כפושט הרגל? זה באמת שאלה אישית שאני שואלת כל פושט שמגיע אליי עם נכס. הדבר הראשון שאני שואלת זה רק מה החובות. כי יש לפעמים מצב שאתה כבר לא יכול לצאת מהחובות. שזה עומד על אירועי תלקוח פוסט של העסק שהוא נפל ויצר מלא מלא חובות והגיע למיליון פלוס, אין לו איך לשלם. גם אם אנחנו ננסה להגיע לתוכנית פירעון, אין לו. בן אדם שרובר 15-20 אלף שקלים בחודש לא יכול לשלם מיליון שקל. אז במצב כזה לא היה ברירה, באמת עשינו מכירה, אבל המטרה שלנו הייתה א', לעשות את המכירה באופן עצמי, mm -hmm. כדי שנשלם כמה שפחות כסף לבעלי תפקידים, כי אם אנחנו ניתן את זה למנהל המיוחד למכור, אז צריך לשלם במנהל מיוחד, צריך לשלם למתווך שהוא יביא, אם אנחנו עושים עצמי, יכול להיות שאנחנו יכולים לעשות, נחסוך את העלויות האלה. אז זה דבר ראשון שאנחנו ננסה לעשות, קודם כל אני אגידה בואו ננסה לעשות את זה בעצמנו, תפרסם ביד שתיים, צד פייסבוק, כל כדי באמת לחסוך את העלויות, כי זה יכול להגיע עד 100 ו-150 אלף שקל, כל השכר צריכה מסביב. השווה כי הוא עושה את זה באופן עצמי, וגם מבקשים מבית המשפט בהתחלה לעשות את זה באופן עצמי, באמת כדי לבוא לחסוך. יש עורכי דין שלא עושים את זה. אז באמת תנוי על מי אתה נופל ומה זה, אבל אני נורא אוהבת לעשות את זה, כדי באמת להוציא ללקוח שלי כמה שיותר כסף בכיס, אחרי ההליך. להשאיר לו כסף ביד. לא לשכוח שיש גם את הצד השני שמקבל כסף לקי. שלא רק זה אשתו או, או, או בעלה, שלמה זה מקבלים, אז זה אותו דבר. זו המטרה שלי, באמת להשאיר את הכספים האלה. אה, אם מדובר בחובות נמוכים, ויש יכולת כלכלית, לפעמים בן הזוג, יש לו איזה קרן השתלמות, כי הוא לא בפשיטת רגל, אז זה קרן שלו לא נגועה. אז אפשר אולי לשחק, באמת, כמו שאתה אומר, במקום למכור את הבית, להגיע לכסף. כמה הבית שווה? אתם אמרו לה, אחרי שנמכור את הבית, אמרו להגיע להון של 300 אלף שקל? אני אשלם את ה-300. קחו את הקרן השתלמות של אשתי, זה 100 קחו, אימא שלי תעזור לי בעוד חמישים, ואיכשהו אני אגיע לפריסה. זאת אומרת, יש אנשים שבאמת יילחמו. זה מה זה בדילה זה, תלוי באמת בכמות חובות, זה תלוי בבן אדם שאומר מולי וביכולת שלי, שלו. אני גם אנשים שאין להם יכולת כלכלית, הוא מרוויח לי 6,000-7,000 שקל. אין לנו שום דרך לסגור את החובות האלה. יש מצבים שיש חובות, ומחזירים 100% מהחובות? בטח, ככל שהחובות נמוכים יותר. ככה הסיכוי שתשלם יותר. כאילו שתשלם את כל החוב. ברור, כי אם יש לי מיליון להחזיק אותה, אני לא... הרי בהליך פריחדות פירעון אפילו לא נחזיק יותר מחמש. הגזמתי, במקרים מאוד חריגים אתה תראה גם שש שנים. אז בשש שנים, איך בן אדם שמשלם 500 שקל, יכול לשלם מיליון שקל? הסיכוי נמוך. לעומת זאת, באדם שיש לו אלף שקל, אני אחזיק אותו חמש שנים, אני אעניב יותר אחוזים. אז ככל שהכסף נמוך יותר, הקופה תהיה יותר, האחוזים יותר גבוהים, ככל שהכסף גבוה יותר, בסיכוי כן, תקבל את <תקבל> כל הכסף. <למורך> אני לקוח של אופורות משנת 80, הגיע ל-5 מיליון שקל בריביות הוצאה לפועל. זה התחיל בגרושים, אבל משנת 80 תכפין את הריביות <תקבל> שהוצאה הוצאה אני הגיע ל-5 מיליון. כשהגענו קודם כל להליך של חדות פירעון, מורידים את כל הריבית, לא את כולה, אבל את רובה, אז מ-5 מיליון ירדנו ל-1.9 מיליון. כבר זה היה כאילו מטורף. אבל בן אדם מוביל 5.5 אלף שקל, לא מלומד, בן 60 היה עולה צרפת, עולה מצרפת. אין לו יכולת כלכלית, אין לו יכולת להרוויח המון כסף. פשוט יצא, אחרי שנה. בית המשפט אמר, מה יש להחזיק אותו? אני משלם 500 שקל בחודש להחזיק אותו. בית המשפט אמר, מה? כן, מה לעשות? מה? מה אני אעשה איתו? אז שחררו אותו. אוקיי. אוקיי. ומה את חושבת באמת? בואי, נגיע גם לשאלה האחרונה. האמיתית. כן, האמיתית. מה את חושבת באמת תהיה עכשיו עם החובות, עם כל מה שקורה, עם ה... יהיה uh, עליות מחירים uh, מבחינת uh, צריכה, הרבה יותר, הכל הרבה יותר יקר. נכון. Uh, uh, נגיד עוד חמש אלימה... שנים מהיום, יהיו יותר אנשים לפי דעת איך שהיא יכולה לאחור. ברור, ברור, ברור. Uh, מהסיבה פשוטה, אני רואה את זה על הפרשטי רגל שלי. כמעט כולם שנכנסים להליך פשיטת רגל, אחד הדברים הכבדים שעומד עליהם זה ההלוואות. כולם מדברים על זה, כל מי שמגיע אליי, זה תמיד ההלוואות. כי הם לוקחים הלוואה של החזר של אלף שקלים, לא עומדים בה. ואז הולכים לבנק, ומה הבנק מציע? קח עוד הלוואה. אבל ההלוואה כבר לא 20 אלף, היא כבר 40 אלף, היא סוגרת את ה-20, אתה מכניס עוד 20 לחשבון, וזה כבר לא יחזר של אלף, זה כבר יחזר של 1,500. ואז אתה ממשיך וממשיך וממשיך. בשלב מסוים הבנק אומר, זהו, אני כבר לא עושה לך את מחזור ההלוואות האלה. כן, זהו. אז אתה רוצה? קח הלוואה חדשה. לפעמים הבנק אומר, אני לא רוצה לתת לך הלוואה חדשה. אז מה הוא עושה? יש לו הלוואה בבנק של עם הלוואות של עוד אלף שקל, ואז הוא נכנס אותם לזה, כי ה-10 פלוס בחשבון מיד נאכלים, כי ההוצאות תמיד יותר גבוהות מהחסרות, זאת הבעיה. ואז הוא לוקח עוד הלוואה בחוץ בנקאית ועוד הלוואה חוץ-בנקאית, ומגיעים אליי פה שתי רגלים, עם תשע אלף שקל בחודש, ואתה אומר להם, איך הגעת לזה? הוא אומר, כי אני כבר לא עומד, והבעיה, תמיד הבעיה נובעת אצל האנשים האלה בנקאית את אומר והלוואות, <אז> זה תמיד העובדה שמרוויחים פחות מההוצאות, וההוצאות פשוט גבוהות, הם לא אשמים. הוא לא מרוויח 2,000 או 3,000 שקלים. יש לי משפחות של שלוש, שלושה ילדים, זוג. אם הם מרוויחים פחות מ-20,000 שקל, אין לו יסגרו את החודש, לא משנה מה תעשה. כן. <אז>, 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 אז ברור, לדעתי העלייה רק תקרה. פשוט מה שאני כן רואה בשנים האחרונות, זה שרוב הפושטי רגל שלי, אה, הם מגיעים בגלל הוצאות שוטפות ולא עסקים. Mm -hmm. זאת אומרת, נדיר שמגיע אליי מישהו ואומר לי, אל תשני, פתחתי עסק, עשיתי הפסדים מטורפים. רוב מי שמגיע אליי, זה לרוב הוצאות שוטפות, כמו הלוואות שנלקחו, על גבי הלוואות ועוד הלוואה ועוד הלוואה, פשוט כבר לא עמדו בהחזרי. זה mm -hmm. רוב האנשים שמגיעים אליי. ומה שקורה זה שברגע שיש חוב אחד ופתחו נגדך תיק הוצאה לפועל, העיקולים כבר חנקו אותך. ואז מאחור גבול הזה אתה כבר בחוב על השכירות, כי השכירות לא משולמת, ואתה בחוב על האשראי שכבר לא יוצא, ופשוט זה כדור שלג שמטפח ומטפח, וכל זה התחיל מבנק שהוא לא הספיק לעמוד. ובנקים רעים, חודשיים שלוש, כבר עתיק הוצאה לפועל נפתח, הם לא... ככה מהר? אה, כן. זה לא כמו נושא רגיל, מישהו פרטי יתחנן אליך, טלפונים ידבר איתך. בנק לא קיבל פעמיים שלוש את התשלום, כבר מתחיל הליכים של הוצאה לפועל, אין דרך חזרה. וגם מה הכי רע בבנק? שגם אם באת לענות אותה, תקשיב, אל תשאל. הייתי בתקופה רעה, באמת, חודשיים לא שילמתי. הוא לא מחזיר אותך להלוואה הקודמת. אה, ah, אתה רוצה שנעשה לך עכשיו דיל חדש? זה הלוואה חדשה, ראויות חדשות, וזה חדש. עכשיו זה מסה, כי הבן אדם מתאים לו אלף שקל בריבית, עכשיו הוא היה... עכשיו נותנים לו במצב הרבה יותר קשה, אז גם את זה אנחנו רואים הרבה. אוי, מסה. מסה, מסה. מחירי בתים אנחנו רואים פחות, למען האמת. פעמים רואים המון מחירי בתים בחד ביות או בפשיטת רגל. היום אני רואה את זה הרבה פחות, כי רוב הפושטים האלה הם בתים, הרבה זוגות היום, או אנשים. כלומר, זה לא בית שכמו שהיית רואה אז, באמת, כל הבני חמישים, ארבעים שהיו נכנסים לילד פשוט רגל, אין מצב שאין להם בית. היום כשמגיע להם בחור בן שלושים, ארבעים, רוב הסיכויים שאין לו בית. ואם הוא הלך בדרך הזאת, אז גם אין לו רון עצמי ואין לו כלום. אז לסיכום, מתי כדאי באמת להיכנס לקונקט כשאתה רואה שאתה כבר לא יכול לעמוד בזה? כשאתה שזה כדור שלג שאתה כבר לא יכול לעמוד בו. שזה עוד הלוואה ועוד הלוואה ועוד הלוואה. עכשיו, מה שאנשים לא יודעים זה שאין צורך שהתיקים בהוצאה פה יהיו קיימים כדי להיכנס להליך הדוד פירעון. פושטי רגל חכמים לא מגיעים אליי כשכבר דופקים להם על הדלת ועשו להם עיקולים בחשבון והאשראי שלהם מבוטל. הם באים אליי כשהם אומרים לי, תקשיבי, אני בהחזר של שש אלף שקל בחודש? אני יודע שעוד חודש, חודשיים? נגמר. אין לי כבר מאיפה. המינימום שלי הוא עד עשרים אני כל חודש נכנס לעוד מינוס חמש, זאת אומרת שהוא כבר מראש אומר אני יודע שעוד חודש-חודשיים אני לא בסיפור. אז אני מכניסה אותו להניך לפני שמגיע הכול הרע, לפני שמגיעים תיקיוצאה לפועל, לפני שמגיעים עיקולים, שזה הרבה יותר קל. <אח> אז זה תמיד אני ממליצה לאנשים, אל תגיעו למצב שבו הכל נעול, הכל מרוקל, כי מאוד קשה אה, להתנהל עד שתקבלו את הצו הנכים שיבטן ויחזיר אתכם להניך הנורמלי. אז זה קודם כל, אל תגיעו למצב הזה. ובית כל חשבון שכל אחד עושה עם עצמו חשבון נפש אם הגעת אל הצף של 400 אלף שקל ואתה לא לומד בתשלומים ואתה רואה שאתה צריך אה, להתחנן לבעל הדירה שייתן לך זמן עד לשלם לו ואתה רואה שאתה מגיע לסופר ואין לך איך להעביר את האשראי כי הוא כבר לא עובר וכבר מסגרת אותו ואין לך משפחה או חברים או בן זוג שיכול לעזור לך לשנן את הדברים האלה אז ברור שתדך להליך הזה מה זה יעזור? שתהיי בהליך שרוצה לפועל שנים? שתהיי מעוקר? יש הרבה ניקולים על המשכורת שלך, אז הדברים האלה הרבה יותר טובים, וגם למי שיש לכם, אני דמי ממליצה לעשות את זה לפני. אל תעבור שכבר הבנק מבקש מימוש דרך הוצאה לפועל, כי אז מה זה אומר? שיש לנו כבר בעלי תפקידים. כשהבנק מבקש הוצאה לפועל, הבנק כבר מתח, אבל ראשון ההוצאה לפועל ימנה לך עורך דין שיעשה לך את המכירה, למה? אם אתם אומרים שכבר בזה, תעבור, כדי שאנחנו נדאג לעשות את זה באופן עצמי, באופן יותר נכון. איפה אני כן רואה, בוא נלך לכיוון אחר לגמרי, איפה אנחנו רואים בזמן האחרון הרבה מחירות דירות? Mm -hmm. לא דרך כונס, דרך גירושים. אוקיי. Okay. פה אנחנו רואים הרבה, הרבה בזמן האחרון, אני לא יודעת אולי זה המלחמה עושה את זה, אני לא יודעת, אבל אני באמת רואה שהרבה זוגות מתגרשים ותמיד יש נכס. Mm -hmm. הקטע הוא שזוגות שמתגרשים זה תמיד יהיה נכס, או שלא תראו mm -hmm. להם משתכן, שהם לא יכולים למכור אותו של חמש שנים, ואז אנחנו נשים להם הסכם, או שהם סופגים את הקנס. ואז כל אחד סופג ולוקחים את החצי חצי. או שאומרים, אין בעיה, שהבית יהיה שכור חמש שנים. ואז אנחנו ננקור אותו ונתחלק. אז באמת זה תנוי בזוג ובקשר, אבל שם אנחנו, שם בזמן האחרון אנחנו רואים הרבה מכירות בתים. יש בתקופה האחרונה הרבה גירושים, הרבה פירוק, והרבה זוגות, שזה הרבה דירות לא ידועים משתכן, אז שזה מאוד מעניין, שדווקא בתחום הזה אנחנו רואים עד עכשיו הרבה. כן, זה חדש שחסר להשתקן. כן. טוב.